איך אתה פתחת את העסקים שלך, אבל לא היה לך מלווה שידריך אותך, איך עושים את זה נכון? נכון מאוד, נכנסתי לעסקים בגיל 16, ומעולם לא היה לי מנטור. לא היה מישהו שידריך אותי. זה היה רק הספרים והעבודה הקשה שלי. זה הכל. אבל התחלתי בגיל 16, והגעתי לחופש כלכלי בגיל 27, הפכתי למיליונר לפני גיל 30. קח את השנים עד שהגעתי רק לחופש כלכלי. מדובר על 11 שנים של עבודה סופר קשה. אם היה מישהו, כמוני היום לאנשים אחרים, שהיה יודע את מה שאני יודע היום, והוא היה מעביר לי את הדברים האלה, הייתי מגיע לאותן התוצאות, לא ב-11 שנים, ב-3 שנים. בתקופה שלי לא היה את הדבר הזה בכלל שנקרא מנטור. אני מדבר איתכם איפשהו על 2012. לפני כמעט 12 שנה. לא היו את הדברים האלו. גם לא היו רשתות חברתיות כמו היום. לא היה אינסטגרם, לא היה טיק טוק, פייסבוק, אני בספק אם הם היו בחיתולים בכלל. כאילו אני מדבר איתכם אז על תקופה שהערוץ הפופולרי ביותר שרק התחיל לפרוח, היה בלוגים מאמרים. ואחר כך רשימת תפוצה, מיילים. היה דבר פסיכי. אתם מבינים על מה אני מדבר? השורה התחתונה היא זו. הלוואי והיה מישהו כמוני. ושקרן מי שיגיד לכם שאי אפשר להצליח לבד. אני הוכחה חיה לכך שכן אפשר. ולהשיג תוצאות פנומנליות. אבל יש לזה מחיר. הלוואי והיה מישהו כמוני שהיה מקצר לי את הדרך. וזה התפקיד של מנטור, של אדם שהשיג את מה שאתם רוצים. והוא עוזר לכם להשיג את זה גם כן. הוא מקצר לכם את הדרך. הוא מונע מכם טעויות. הוא מונע מכם כאבי ראש וכאבי לב. הלוואי והיה מישהו כמוני. היום, בעידן של היום, מי שלא לוקח מנטור, פשוט אידיוט.